עניין אחר. כשאילן סינלניקוב, ישראלי שעבר בנעוריו לארצות הברית, החל ללמוד באוניברסיטה, הוא הבין שמעמדה של ישראל בקמפוס בבעיה קשה. בקמפוס שגשגה פעילות אנטישמית ואנטי-ישראלית, והקהילה היהודית המקומית התקשתה להתמודד איתה. הוא החליט לא לשבת בחיבוק ידיים, וגייס סטודנטים פרו-ישראלים להגנה על מעמדה של ישראל בקמפוס. מה שהתחיל כפעילות מקומית, הפך לארגון סטודנטים שפועל בעשרות קמפוסים ברחבי ארצות הברית, מול ארגונים כמו ה-BDS, ומציג את הצדדים החיוביים של מדינת ישראל. זוהר ישראל פגש אותו במסגרת המאבק בדה-לגיטימציה ובחרם שמוביל המשרד לנושאים אסטרטגיים. כל אלו נארגן פה על הספסל, נפרוס את זה פה עכשיו, נפרוס את פה עם ישראל. במהלך השנה הראשונה שלי באוניברסיטה, חוויתי על בשרי את שבוע האפרטהייד הישראלי. אמרתי שחייבים לעשות עם זה משהו. התנועה הוקמה בשנת 2012 במינסוטה, והתחלנו לבנות משלושה חבר'ה עד לאיפה שאנחנו היום. שלום לבוגרים, מה הולך? שני אלף כמה שצריך? שני אלו, עכשיו זה נכנס פה. היום אנחנו פעילים ב-44 קמפוסים ברחבי ארצות הברית וקנדה, והתנועה עצמה מונה בין 600 ל-700 פעילים. ארץ ישראל! ארץ ישראל! אנחנו פועלים בשטח. מהדברים הכי פשוטים, של לפרוס שולחן בקמפוס, להתחיל לחלק חומרים על ישראל, להביא מרצים, להביא דוברים, עד לפעילות ברמה הכי גבוהה של להיות חלק ממועצת הסטודנטים של הקמפוס ולהיות חלק ממקבלי ההחלטות של האוניברסיטה. ליזום זה חלק מאוד גדול בגישה שלנו. כי יש הרבה אנשים שאוהבים את ישראל, אבל רוב החבר'ה לא אוהבים את ישראל מהספה בבית. אז המטרה שלנו זה להביא את הכל למגרש. צריך פה עבודת צוות בדבר הזה. חי אחד, חי שתיים. זה פה, זה נכנס? אתה לא צריך להיות יהודי, אתה לא צריך להיות ישראלי. הנשיא באינדיאנפוליס זה בחור שהוא אפריקאי-אמריקאי. הסגן נשיא בסן דיאגו, בחור יפני-אמריקאי. הנשיאה בטקסס, בחורה סינית-אמריקאית. בערך 25% מהפעילים שבכל רחבי ארצות הברית וקנדה הם לא יהודים. פעילות האנטי-ישראלית מונעת במיוחד על ידי תנועת סטודנטים גם. Students in Justin Pelston פועלים בקמפוסים כבר יותר מ-15 שנה. השבוע הכי מפורסם, שבוע האפרטהייד הישראלי, שזה בעצם שבוע שלוקח אליי בכל הקמפוסים ברחבי ארצות הברית, בו הם מביאים את תנועת החרם נגד ישראל לתוך האוניברסיטאות. זאת פעילות שאנחנו מנסים להתנגד אליה ולהיאבק בה, כדי להראות שיש שני צדדים למטבע. עד שלא מגיעים לכאן? לא מבינים איך הדברים נראים פה. משקרים בדרך כלל כמעט לגבי כל מה שאומרים לגבינו. ישראל כמדינת אפרטהייד, כמה זה בסדר לפגוע ולעשות טרור נגד ישראלים ונגד יהודים. זאת אווירה שחיה פה בקמפוס, ואם אתה לא נותן איזשהו מענה, אתה מפקיר פה גם את הסטודנטים היהודים. בתור מישהי שגדלה בדרום וגרה בעוטף עזה ושירתה בצבא, זה פשוט אי אפשר לחוות את כל החוויות האלה ואחר כך לבוא לפה ולשתות. אנחנו עובדים כבר תקופה מאוד מאוד ארוכה במשרד לנושאים אסטרטגיים. מגמה של תקיפה כנגד תנועת החרמות. הרמנו קמפיין של המאבק כנגד השקרים, תנועת החרמות, הדלגיטימציה, המסע כנגד ישראל. חלה, בואו נניח, נשים ותקים. ארצות הברית היא בעלת הברית הכי חזקה של ישראל. אם הדור הבא של הסטודנטים באוניברסיטאות של ארצות הברית, שהם יהיו המחוקקים הבאים, הם יהיו חברי הקונגרס הבאים והם יהיו הנשיאים הבאים, אם הם יבואו בגישה אנטי-ישראלית, אנחנו נמצא את עצמנו בבעיה. ופה אנחנו, המטרה שלנו להגיע לכל בן אדם ואדם, ולא רק לנשיאים הבאים, צריכים גם להגיע למצביעים הבאים. כי זה מה שבאמת חשוב. אתה פה מגיל 15, אני מניח שלא עשית צבא. חלק גדול ממה שאני עושה היום, זה בגלל שלא עשיתי צבא. כי זה הדרך שלי לתרום בחזרה.